לא פשוט לשבת על הכיסא אחרי הרב הדגול והגדול, הרב בר שלום, השם ישמרו ויחייהו, גם אביו שהיה מגדולי הדור, שהתחילו את כל התנועה של התשובה בבת ים ובמקומות אחרים. ברוך השם שהשם זיכה את הדור, הדור הזה שלנו, בכאלה רבנים יוצאי פורת יוסף. והסיפור ששמענו עכשיו את הרב מסיים את דרשתו, זה הסיפור של הרבה יהודים באמריקה, שהכסף והממון ועולם החומר העביר אותם על דתם ועל דעתם. וגם פה בארץ, באזורים מסוימים כגון פה רעננה והרצליה ואחרים, גם כן יש כאלה אנשים שההצלחה הממונית בעצם הרסה להם את העולם הזה וכל שכן את העולם הבא. כמובן שלא צריך להסביר לכם כמה בתורה יש בחור מחפש מהאדם פשטות וענווה ושפל ברך, שהאדם לא יחזיק מעצמו שום דבר. יש בגמרא מעשה עם רבי יהושע בן לוי, שהוא אחד מעשרת הצדיקים שעלו לעולם הבא בחייהם בגופם. והרי ברור לנו שיש חוקים בעולם, הקדוש ברוך הוא קבע חוקים, כן, והקדוש ברוך הוא מאוד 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 לא חפץ להתערב בחוקי הטבע, מאוד. הקדוש ברוך הוא לא אוהב להתערב לאדם בבחירה, הוא עושה את זה לעתים רחוקות מאוד, רק שיש לזה השלכות על הרבה אנשים אחרים, אז הוא מתערב. אבל כל עוד זה רק האדם עצמו, הקדוש ברוך הוא נותן לו לבחור אפילו בדברים הכי נוראים שהוא עושה לעצמו, כיוון שהוא לא מתערב בבחירה. והקדוש ברוך הוא לא אוהב לשנות את סדרי הבריאה עבור אף אדם, אלא אם כן זה צדיק גדול כגון אברהם אבינו ונחום איש גמזו וכאלה אנשים, שבשבילם הקדוש ברוך הוא יצא מגדרו ושינה מסדרי הטבע כדי לעשות נס גלוי, שאברהם השליחו אותו לכבשן האש ויצא משם ולא פגע, דברים כאלה. אבל בדרך כלל עולם כמנהגו נוהג. אז איך זכה רבי יהושע בן לוי להיכנס לעולם הבא בגופו? הרי דרך העולם שכתוב והנשמה והגוף יושב לעפר והנשמה תשוב לבעליה כי הוא נתנה, ככה כתוב, ותמות רחל ותצא נפש רחל ותמות רחל. יציאת הנשמה זה המוות, הנשמה לא הולכת לעולם הבא עם הגוף. אבל זה קרה 10 פעמים, אנשים מסוימים שאלו לעולם, אז איך זה ייתכן כזה דבר? התשובה רבותיי, רבי יהושע בן לוי, בדומה לאליהו הנביא, לפני שאני אסביר רבי יהושע בן לוי, קודם כל צריך להבין גם עניין אחד עם אליהו הנביא, זה אותו דבר, גם כן עלה בסערה השמיימה. אליהו הנביא דיבר סערה על עם ישראל, אמר משהו בגדר קטרוג, והקדוש ברוך הוא גזר עליו להגיע לכל הבריתות. בכל הבריתות אמר לו אליהו הנביא לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, לא כדאי לך שאני אבוא לבריתות, אני קנאי להשם, אני לא יכול לסבול רשעים. אם אני אבוא לברית ויהיו שם כל מיני רשעים, אנשים שעושים עבירות, אני עם ההקפדה שלי עוד יכול לפגוע בהם. אני לא אומר מאלה שרואים את הרשעים וזה ויושב ושותק, אני לא מסוגל. מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? לכאורה יש לו טענה קשה, הוא באמת ככה, זו האמת שלו, קנאי להשם. אליהו זה פנחס, כתוב פנחס היה קנאי להשם. אז הקדוש ברוך הוא מה אומר לו?
אומר לו, אם ככה, כל מי שיבוא לברית מילה מהיום, אני אמחל לו את כל ארונותיו. שמעתם כזה דבר תמוע בחיים שלכם? תאר לך, עכשיו יש ברית מילה פה בצפון תל אביב, רעננה, הרצליה, מגיעים כל הרשעים של הממשלה הקודמת, שאיך אומרים, בשמיים פתחו מדור מיוחד בגיהנום, עשו שדרוג, עד עכשיו היו רק 7 מדורים, אמרו זה, בשבילם צריך מחלקה מיוחדת. פתחו בשבילה מחלקה מיוחדת, זה ככה עדיין עובדים על זה וזה, עם תנורים, made in Italy. הם עסוקים בתביעות, שם כבר הם יראו מה התביעות האלה יביאו להם. ואיך שמכינים שם את המחלקה שם וזה, ואת כל התנורים ואת הגחלים הלוהטות וכל התוכניות שם, פתאום יגיעו הכנופיה הזאת, עוכרי ישראל, יבוא לאיזה ברית מילה של איזה, לא רוצה להגיד מי, אליהו הנביא מופיע, רואה את הפרצוף איכה שלהם, ואיך אומרים, בהבל פיו ככה בא להדליק אותם בלהבות, ופתאום הקדוש ברוך הוא עושה, צ'ק, וכל הרשעים האלה, אתה יכול עכשיו לבוא אליהם לקבל ברכה, הם כמו תינוקות, התנקו מכל העבירות, בואי נע, היי, תן לי ברכה, מי אתה? כבוד הרב יאיר, יאיר בן תומי, זכותו ירגן עליו, תן לי ברכה. תשמע, תראה, אני אומנם לא דתי, ואני לא מת על החרדים, אבל אני גם לא רב. שמעתם את ההספט שהוא נתן לזה שמת עכשיו? זה אחד מת, איזה מפורסם שמאלני מת עכשיו, לא יודע, זמר, שורר. גפן, ענבי הגפן. שלח לי איזה וידאו של דקה. אני לא ראיתי מימי אדם כזה טיפש, אני אומר לכם את האמת. באף מקום. באף מקום לא ראיתי אדם כזה טיפש, להבין שאדם כזה משל בנו לכמה חודשים. חלחלה עוברת לי בגוף. התחיל לדבר על המשורר הזה שהוא אהב מלצריות. איזה דברים הוא דיבר שם בכלל. אולי הוא היה מושפע מהסיפור שלי על יוסלה. אולי מישהו שלח לו את הקטע הזה שפרסמנו, אנחנו מעלים לקבוצות כל הזמן סרטונים. אתם מכירים את הסיפור על יוסלה או לא? היה איזה אחד יוסלה שהצליח חזק מאוד בעסקים. צבע את השיער לבלונד, עגיל, חליפה פרודה. איך אמר הרב פורשה, באמריקה אומרים פורש, לא פורשה, אבל בסדר. קיצור, אז היוסלה הזה שיחק אותה וזה, יום אחד כתב, קרא לו איזה משהו, קיבל שבץ ומת. צעיר היה, בגיל 50 ומשהו. עכשיו בלוויה צריכים את החרדים, אין ברירה, מי יבוא לטפל? חברת קדישה, רב, נזכרים שיש חרדים, גם צריכים אותם לפעמים. בדרך כלל צריכים אותם כשק חבטות, בשר תותחים. אבל גם פעם בכמה זמן יש, לכל כלל יש יוצא מן הכלל, גם אין ברירה, צריכים ככה להבליג ולהזדקק לשירותיהם. לפעמים צריכים להתחתן, לפעמים צריכים ברית מילה, לפעמים צריכים לקבור מישהו, וגם להגיד איזה הספד. אז הביאו את הרב, אז בא הרב, התחיל לספר על מעלליו של יוסלה. איזה הישגים, קנה יחטה במדריד, הראשון שבנה בניין בתל אביב, והלך ככה, והימר בבורסה, וקנה, וכל מה שהוא נוגע נהיה זהב, והיה לו הרבה מלצריות, הוא היה אוהב מלצריות, כל הבלבולי מוח. ועכשיו הקהל החילוני ככה מתחיל לנוע בעצבים, בכיסאות. כאילו, מי זה הרב הזה? מה זה הדבר? הוא בא לצחוק עלינו פה. מתחילים להסתכל על האביב של הנפטר. הוא עוד חי. מי הבאת? מי זה המוזר הזה? אני לא יודע, שלחו לי אותו מהרבנות. מה, אני לא יודע מי זה. תוריד אותו לפני שיהיה פה מכות. הוא בא אליו, זה נותן לו פתקה. הרב מסתכל, כבוד הרב, הוא גם נתן כסף לבית חולים. כותב שם דברים רוחניים, הוא תרם פעם לבית כנסת. הוא
הניח תפילין לבר מצווה, יש לנו אפילו תמונה של אותו יום. בשביל התמונות, כן? אז הרב מסתכל וממשיך, יוסלה על אופנוע, או על אופנוע ים, הוא היה קופץ על הגלים, כמו ילד בן 14. אחר כך הוא אהב מאוד כדורגל, הוא היה קופץ על הגדרות, כמו איזה בבון, יאללה בטח! עכשיו הקהל כבר, איך אומרים, איבד את סבלנותו. סתלק מפה יא פושע! התחילו לזרוק דברים, אחד תפס זרגבנייה, הוא פספס במילימטר. אז הרב אמר להם, טוב טוב אני הולך, בסדר, הבנתי, אני לא רצוי פה. אבל לפני שאני הולך, אני רק רוצה שאלה אחרונה לשאול. תגידו לי אתם עם יד על הלב, כל מה שאני מניתי בהישגים של יוסלה, היה או לא היה? קנה יכטה במדריד, קנה. היה לו בניין גדול בתל אביב, קנה. היה לו מלצריות, הוא לא ידע בספר טלפונים איך קוראים לאי, מי הוא הכיר לפני שבוע, מי לפני חודש, הוא היה מתבלבל בשמות. היה או לא היה? היה. היה קופץ כמו ילד על האופנוע בים? היה. היה לו חליפה פרודה, צבע את השערות לבלונד, היה לו עגיל, היה לו קוקו. היה קופץ כמו בבון על הגדרות. הכל היה, אז למה אתם כועסים? שיבחתי אותו על כל ההישגים שלו, הרי על זה הוא מסר את חייו, את נפשו. אתם יודעים למה אתם כועסים? כי כולכם יודעים שאתם וכל החיים שלכם זה שקר. אין דקה של אמת בכל החיים שלכם, הכל בלוף אחד גדול. ושמישהו בא ומשבח אתכם על ההישגי בלוף שלכם, עכשיו רגע שמורידים את הגופה לקבר, אתם מבינים שכל החיים שלכם לא שווים כקליפת השום. לזה אתם כועסים. הרי שהוא קנה את היכטה במדריד, הוא רקד מאושר. שהוא הכיר את המלצרית, הוא רקד. שהוא קנה את האופנוע, הוא חגג. שהוא קפץ על הגדרות, הוא בכה מאושר יותר מהחתונה של הבת שלו. שאיזה טמבל בעד בחתיכת סמרטוט ונפגע ברשת. אבל עכשיו שאני משבח אתכם על זה, אתם רוצים להרוג אותי, צבועים שכמותכם. הכל פה צביעות ובלוף אחד גדול, סתובב והלך. נחזור לענייננו, אז הצדיק יאיר בן תומי, זכותו יגן עליו, אתה עכשיו בא אליו, אומר, שמע, אני אמנם לא מת על חרדים, אבל גם לקרוא לי רב ולבקש ממני ברכה, זה נראה לי קצת מוגזם, לא? אומר לו, תשמע, כתוב בגמרא שהקדוש ברוך הוא אמר לאליהו הנביא שהוא מוחל לכל משתתפי הברית. ממילא עכשיו כל העבירות שלך נמחלו. אז עכשיו אתה יכול לתת לי ברכה. מה, נראה לכם הגיוני? מה אתם אומרים? מה, כל מה שאתם שומעים אתם ישר ככה מאמינים כפשוטו? ועוד קושיה, אם כבר דיברנו על זה. כתוב חתן וכלה ביום החתונה נמחלים עוונותיהם. נו, אז עכשיו יבוא הרשע הכי גדול בארץ והפרוצה הכי גדולה בארץ, ועכשיו מתחתנים בחתונה לא יודע איפה, ועכשיו ימחלו להם עוונותיהם? קודם כל אני אשאל אתכם שאלה, מה ההיגיון בלמחול לחתן וכלה את כל עוונותיהם? כל הכבוד להם, הם כבר יש להם שמחה, קיבלו פרס, הולכים להקים בית בישראל, אפילו תגיד זוג צדיק, בחור צדיק, בחורה צדקת, עכשיו הם מתחתנים, מוכלים להם את כל העוונות. מה זה, אנחנו צריכים להזיע 50 שנה, חודשים, אלול, נץ, מניינים, סליחות, עבודה על המידות, מה לא? אולי נזכה להיכנס לעולם הבא, אולי, גם זה לא בטוח. אם רבי יוחנן בכה בגיל 120 רגעים לפני שהוא נפטר, אמר אם אני הולך לפני מלך בשר ואדם שאפשר לשחד אותו, אני לא יודע, אולי אני הייתי רועד, ועכשיו שאני הולך לפני הקדוש ברוך הוא אפשר לשחד אותו, אני לא ירעד? התלמידים שלו נבהלו, אמרו לו רבי אתה בכזאת דרגה, תן לנו ברכה לפני שיהיה מאוחר.
וברך אותם יהי רצון שיהיה יפה, אתם כבר יודעים מה אתם צריכים אותי, אתם יודעים הכל תפחדו מהקדוש ברוך הוא כמו שאתם פוחדים מהשוטר בכביש, זה ככה עומד ככה כמו איזה טמבל כל היום, אז הוא תעמוד בצד, מה קרה? נסעת חמש מעל המותר, זה מה שיש לו בחיים. אז עכשיו זה נראה קצת, איזה מין ברכה זאת? זה ברכה, מה, אין לרב ברכה קצת יותר טובה לתת לנו שנפחד מהקדוש ברוך הוא כמו שאתם פוחדים מאיזה אחד מהשלטון פה? אלא מה היא, שבא לך השוטר ודופק לך בדלת, שעוצרים אותך בשתיים בלילה, במיוחד באמריקה, השוטרים שם, זה לא כמו פה, אחי, אנחנו שנינו מזרחי, למדנו ביחד ביסודי. אין את זה באמריקה. באמריקה, אם אתה בטעות עושה איזו תנועה ישר, שולף אקדח יורה בך. ואם יצאת מהאוטו, 50% סיכוי שתקבל כדור בראש. ואין חוכמות, שם יורים בשוטרים, זה לא... כמה כבר ירו פה בשוטרים? לא יודע אם יאז קום המדינה ירו בשוטר שעצר מישהו על מהירות. זה לא קרה פה בארץ. שם זה כל יום קורה. שוטר עוצר זה מישהו, שם אנשים מטורפים. אחרי לא תמין האנושי. זה מזכיר לי איזה מעשה... זה מזכיר לי איזה מעשה... הייתי באיזה בית בביקור האחרון שלי, ואני בא עכשיו להיכנס לחניה של הבית, ואני רואה... אוטו חונה לי בחנייה, לא חוסם את החנייה, זה כל יום. אני מדבר עכשיו בתוך החנייה, תאר לך עכשיו יש לך פה איזה וילה ברעננה, תאר לך חנייה, נכנס לבית של מישהו חונה לו בחנייה. מגיע הבן אדם, מישהו עומד לו בחנייה. אני רואה עכשיו, אני שואל אנשים, אתם יודעים של מי האוטו, של מי, אף אחד לא יודע. מה נעשה עכשיו? יש סלים להוריד, וזה, מה, אני לך נכנה את האוטו 100 מטר, נסחף את הסלים, מה נעשה עכשיו? אני עומד, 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 מישהו שם תקוע עם הרכב, תוך כדי כך שהגיע מנעולן, וזה, פתאום הופיע בעל הנכס. הגיע איזה אחד, ככה בשקט, כאילו לא, לא קרה שום דבר, בא להיכנס לאוטו ולברוח, קלטתי אותו. בוא נרגע, אתה בא לרכב? כן. זיהה אותי, סליחה על המזרחי, אני לא ידעתי שזה שלך פה. אמרת, אני רוצה להגיד לך משהו. אתה יכול, אני יכול לספר לך איזה משהו? אומר, כן. אמרתי לו, אתה יודע, אני גר באמריקה. באמריקה יש פושעים מטורפים. אתה נותן להם מבט שלא מוצא חן בעיניהם, מסוגל להוציא אקדח ולהתחיל לראות בך. סתם, בלי שום סיבה, לא דיברת מילה. שהם מטורפים. חלאות המין האנושי. אין להם אפילו הבנה במה הולך, לא אכפת לו יירה בשוטר, יירה גם בנשיא. אין להם, אנשים האלה, אתה לא יודע מה לצפות מהם. יותר גרועים פי אלף מבעלי חיים, כי בעל חיים תוקף רק כשהוא רעב או שהוא בסכנה. אלה סתם, הסתכלת עליו, what are you looking at? מוציא אקדח יורד לך, או סכין, או לא יודע מה. אמרתי לו, אתה מסכים שהאנשים האלה חילות המין האנושי? הוא אומר, בטח. עכשיו הוא לא מבין, הוא עוד מנסה מחכה לפאנץ', איך אומרים, what's in it for me, אבל מה זה קשור אליי? הוא מספר לי עכשיו על הפושעים באמריקה שהם הורגים ויורים, אבל הוא כבר הבין שעוד שנייה אני לוקד אותו ברשת, אז הוא עומד ככה במתח. אמרתי לו, ואתה רואה הרוצחים האלה בחיים לא היו נכנסים להחנות בחנייה של בית של בן אדם אחר בלי רשות. בחיים לא קרה מעולם כזה דבר. עכשיו הוא כבר הבין. אז הוא כמעט התעלף. ראיתי בשפת גוף שלו שהוא לא יודע איפה להתחבא מהבושה. באמת, איך פתאום חושב, איך עשיתי כזה דבר? ואז מה הוא אומר לי? תגיד, יש לך איזה סמינר בקרוב? עכשיו אני רוצה לבוא לחזור בתשובה. אמרתי לו, כן, השבת, זה בדיוק היה לפני הסמינר האחרון בירושלים. אומר, אני פייטן, אולי תקרא לי לשבת. זאת אומרת, אני הבנתי שכל המוסר שאני הרגע אמרתי לו, בכלל לא נכנס אליו בכלל, סתם עבר לו ליד האוזן. אני עוד חשבתי שאני איזה מומחה לשפת גוף, אמרתי, הוא בטח מת מבושה. תוך
עשר שניות. אומר לי, אני פייטן, אני עושה שבתונים, אולי תקרא לי לשבת. אני מעדיף למות שלא יהיה לי כזה חזן. פייטן. אתם מבינים מה קורה פה? אז עכשיו, למה הקדוש ברוך הוא מוכל לחתן ולכלה ביום החתונה? מי יודע מה הסיבה? שיהיו בשר חדש. עם העבירות. כל אחד מביא את החבילה שלו לבית. אלא, אחרי שחתן וכלה מתחתנים, מתחילים הניסיונות. יש צרות בחיים. פתאום היא לא נכנסת להיריון איזה שנה, שנתיים, ומתחילים להיות בלחץ. פתאום יש בעיות בפרנסה, פתאום פיתרו אותו, פתאום אבל הבית רוצה שהם יעזבו את הדירה, נמאס לו מהם, כל מיני ניסיונות לא קלים. אתם יודעים, החיים זה לא פיקניק. ואז הם מתחילים להאשים אחד את השני, הכל בגללך, כל האבונות שלך, מי יודע מה עשית, הקדוש ברוך הוא ירד עלינו, מאז שיקרתי אותך, רק צרות יש לי. והיא באה אליו אותו דבר, וואלה, תראה, אני הייתי כזו מאושרת עד היום שהכרתי אותך, מהרגע שעברתי לגור איתך, רק צרות יש לי. כיוון שהקדוש ברוך הוא מאוד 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 מקפיד שיש שלום בית, שהוא מוכן למחוק את שמו על שלום בית, עד כדי כך שמוכים את שם השם עבור אישה סוטה כדי שהבעל יוכל לחזור ולחיות איתה בהרמוניה. רואים כמה הקדוש ברוך הוא חשוב לו השלום בית. וממילא הקדוש ברוך הוא מוכן, כמובן שאם יעשו תשובה וישנו את דרכיהם, למחול להם לא פחות מיום כיפור. זה לגבי חתונה, והבנו את הטעם. אבל מה לגבי ברית מילה? נו, אז עכשיו יאיר עכשיו יכול להתחרות ברב יצחק יוסף, עוד מעט הוא מסיים את תפקידו, אולי הוא יהיה הרב הראשי. אמרו לי בברית לתת ברכות, אולי אני יהיה הרב הראשי של ישראל. אם אני כזה צדיק ונמחלו לי אבונותיי, למה לא? נו, אז מה אתם אומרים? אז הברית מילה מוכלת רק בגלל שאליהו הנביא לא יקפיד על האנשים שבאו לברית? איפה ההיגיון פה? כשהוא יוצא מהברית, האבונות חוזרים אליו? יפה. זה רק לשעת הברית. רגע, רגע, אז אני כבר הבנתי מה שאתה עושה ככה. אני הבנת, מה שמפריע לך הפריע לי. אז מה זה פה? מה שכרה? וכמו שאבא אומר לילד שלו, הנה, אם יקח, כך, כך, הוא לוקח, מה זה אבא הסוכריה? הוא בא להכניס את הפתק, זה נעלם. סתם היה, אתם מוכרים את אלה שכותבים צ'קים עם דיו שנעלם? היה באמריקה איזה נדוון, איזה אחד היה מעצבן אותו, כל פעם רוצה צ'קים. פעם אחת אמר, אני אעשה לו תרגיל. מה עשה? נתן לו צ'ק בדיו שאחרי 5 דקות מתעדה. הוא הגיע, רואה, מה זה, איפה? נעלם הסכום ונעלם החתימה. הוא מתקשר אליו, אומר לו, מה, אתה עובד עליי? אומר לו, למה? נתת לי צ'ק ריק. אומר, כן, אני אוהב לתרום בעילום צ'ק. היה עוד אחד, שאיזה אחד משולח, לא מניח לו. ככה, נדבק לו כמו הלוקה בצוואר, כל בוקר מחכה לו בבית כנסת, 15 דקות מפריע לו בתפילה, אתה חייב לעזור, אתה חייב לעזור, אתה חייב לעזור. לא עוזב אותו. הוא אמר, איך אני אתפטר ממנו? כל תירוץ שנתתי לו לא עוזר. אמר לו, טוב, אני אתן לך צ'ק, תבוא. נותן לו צ'ק, הוא מבקש כסף, משהו, סכום גדול. נתן לו צ'ק $100,000. אבל בתנאי שאתה לא חוזר אליי לעולם יותר. אומר, הנה, בבקשה, זה איך אומרים? חיפרת על כל השנים שאני עודף אחריך. עכשיו, מה היה כוונת העשיר? העשיר ידע שבחיים הוא לא מגיע ל-100,000 מזומן בחשבון. אף פעם. אז כל פעם שיפקיד הצ'ק יחזור. עכשיו, אמריקה זה לא ישראל. פה, אם צ'ק חוזר, גומרים עליך על החיים שלך. מוצא לפועל, הופכים למעקלים לך דברים, לתי משפט. שם שום דבר, לא יכולים לעשות כלום. חזר הצ'ק, אין עם מי לדבר. אתה לא יכול לעשות שום דבר. אז עכשיו, השיר הזה אמר, יד נתן לו שיפקיד את זה, יחזור לו, אני אתפטר ממנו. הבן אדם עכשיו, אין לו חשבון בנק, אז הוא צריך לפרוט את הצ'ק. מגיע לחשבון בנק, אז היה קל, זה לא כמו היום, היום 1,000 בדיקות יש. אבל אז היה קל, היית בא עם תעודת זהות, הנה הצ'ק לפקודתי, אני רוצה מזומן. הפקידה אומרת לו, אין מספיק כדי לחסות את הצ'ק.
היום למשל, אתה לא יכול לשאול אותה כמה יש לו בחשבון, היא בחיים לא תגיד לך. אבל אז היה אפשר. כמה חסר? אומרת, 13,000 דולר חסר. יעני, 87,000 בחשבון. עכשיו, הוא משולח, שהוא מלא בוכתות של כסף. אתה מתחיל לספור, הנה 13,000, תפקידי. תפקידה את ה-13,000, אומר, עכשיו תפרטי לי את הצ'ק. ניקה לו את החשבון, מעשה שהיה. העשיר מגיע למחרת לחשבון, חשכו עיניו, אפס. אין לו שקל בחשבון, עכשיו הוא צריך להיות משולח. מה זה? אומר, אדוני, נתת למישהו צ'ק, פרענו את הצ'ק. לקח אותו לדין תורה. מה עכשיו נהיה הדין? מה הפסק? השיר אומר, אני עשיתי את זה רק כדי להתפטר ממנו. אסמכת, כמו שאמרת. אבל עכשיו, הוא יכול לחייב אותו על הצ'ק או לא? תשובה כן. מנהג המדינה, צ'ק קונה. אתה יכול עם צ'ק להעביר לצד שלישי ולקנות סחורה. צ'ק יש לו כוח. במיוחד פה בארץ, באמריקה פחות, אבל פה ודאי. כי פה הרי יקבו ממך את זה מהמעין שלך. לא יוותרו לך פה. קיצור, אבל הנה דברים ככה. טוב, נחזור לעניין. אז אם זה רק נמחה לשעת הברית, אז מה זה מועיל? מה עכשיו? 10 דקות היית נקי מעבירות. נפקמינה, שב10 דקות האלה אפשר לבקש על חייך, להתפלל על כל צורכיך וגם לברך אחרים. וזה העניין שהסנדק באים אליו ובקש ברכה. מה עכשיו אתה בא ליאיר לבקש ברכה? איזה טמבל עשה אותו סנדק. סכן הילד, צריכים לקרוא עליו תהילים 30 שנה. היה איזה מעשה כזה פעם. רצו לתת סנדקות לאיזה רשע מושחת גדול. מאוד מאוד מושחת. הבן לא היה לו ברירה, זה אבא שלו, מה יעשה? הבן רצה לתת את זה לרב, אבל האבא לא מוותר, מעיין, הגיע כבר לאיומים, אני אפסיק לתמוך בך וזה. הוא אומר לרב, מה לעשות? אז הרב אמר, תיתן לו להיות סנדק, ואני אעמוד שם, יחזיק לו את הרגליים, זה גם נחשב מעין סנדקות, ואני אבקש מכל הישיבה להיות שם בברית ולקרוא תהילים. שההשפעה של המושחת לא תשפיע על הברכה של הילד הזה בחיים. כנגד. מה כבר אפשר לעשות? אז ברגע שאתה עכשיו נקי לאיזה חצי שעה, עכשיו תבקש על חייך, כי אין דומה תפילה של אדם שנקי מעבירות לאדם שמלא בעבירות. אני לא צריך לספר לכם, כן? יש פסוקים מפורשים על זה בתורה. אז אליהו הנביא, הוא עלה בסערה לשמיים, והוא זכה לעלות לעולם הבא, לעלות לעולם הבא בגופו. שאלה, למה רבי יהושע בן לוי זכה? הגמרא אומרת שהיה מחלה כזאת שנקראת רעתן. זה כמו קוביד. הסגנון, מדבק והורג. וכל החכמים של הדור נזהרו מחולי רעתן. ויש גם איזה זבוב כזה, איזה משהו שהוא בא, עוקץ אחד, ואז הוא הולך עוקץ את השני, והבן אדם השני יכול לקבל את זה מהיתוש הזה, מהזבוב הזה. זבובי רעתן היו קוראים להם. קיצור, אנשים היו בפניקה. היו בפניקה, עוד לא היה משרד הבריאות, תשימו מסכות, תשימו ככה, תרדו, תתכנסו, בידודים, לא היה כל הדברים האלה. ורבי יהושע בן לוי מצפצף, יושב עם החולה רעתן, למד אותם גמרא, מחבק אותם. שואל את הגמרא, מה זה, איך זה יכול להיות? זה סכנת חיים, פיקוח נפש, מה זה פה? מה, אתה מכניס את עצמך בכוח למוות? הוא סבר תורה מגנה ומצלה. התורה מגנה ומצלה, מצילה. אם ככה, מה עם כל שאר החכמים? מה, הם לא יודעים תורה? הם גם כן היו צריכים לסבור ככה, אבל אף אחד מהם לא סבר ככה. היום, אם אתה גדול בתורה, אתה צריך לפחד מאחד שיש לו קוביד או לא? כן. בטח שכן.
אם ידוע על אדם שעכשיו יש לו קורונה, ואתה רב בן 70-80, זה גם ככה סכנת חיים. יכול להיות, אפשר למות, אחוז אחד למות, אפשר? יש! אסור להיכנס לשם. סכנת חיים, מה אתה מכניס את עצמך למקום סכנה? ואם נכנסת ולא נדבקת, מנקים לך מהזכויות, ככה כתוב. מה אם שליחי מצווה אינם ניזוקים? הגמרא כבר אמרה, במקום ששכיחה הזקה, אז המצווה היא לא מגנה עליך, בגלל שזה דרך העולם. אתה נכנס להרלם בשתיים בלילה, עם תיק מאור של $1,000, ושעון של $50,000, ויושבים שם כל האנשי הכנופיות עם האקדחים בכיס, ואתה הצלחת לעבור ברחוב ולא שדדו אותך, מי יודע כמה מצוות נמחקו לך באותו רגע. כי היית צריך למות גם, לא רק שישדדו אותך, שם הורגים על דולר. קל וחומר אם יש לך כזה שעון, כן? אז ממילא שואלת הגמרא על רבי יהושע בן לוי, א', איך זה יכול להיות שהוא לא נפגע? דבר שני, איך יכול להיות שהוא לא פחד? ולא רק זה, גם מחבק אותם גם. והדבר האחרון, מכל החכמים הוא היחיד שעלה לעולם הבא בגופו. משמע שהוא צדק, לא הם. אבל זה סותר את כל הכללים. אתם מבינים את הקושיה או לא? מסבירים המפרשים, איך זה שבן אדם עולה בגופו לעולם הבא? איך זה? שהגיע למכזו מדרגה שגופו בטל לחלוטין, אין גוף. הוא לא טועם כלום, הוא לא יודע אם הוא רעב או לא, הוא לא יודע אם הוא אכל או לא, אין לו תאוות אישה, אין לו שום תאוות מותרות, שום דבר לא מפתה אותו, לא בגדים ולא שעונים ולא תכשיטים ולא מאכלים ולא טיולים ולא מכוני, כלום. הגוף לגמרי לגמרי בטל, וממילא אין גוף, ואז הגוף לא קיים, ואז הוא עולה לשמיים, אין צורך להוריד את הגוף לקבר שיוכלו אותו התולעים, כי חלק מהתיקון של הנשמה זה שהגוף נאכל בקבר 11 חודש. כתוב שהתולעים, הרימה קשה לעולמת כמחת בבשר החי, כמו שעכשיו יושבים שנה עם מחת ועושים חחורים בכל הגוף. טק, איי, צורח, עוד אחד, איי, ככה, 11 חודש, בלי הפסקה. איך זה ייתכן כזה דבר? פעם היה מעשה במונסי, יש איזה רב אחד צדיק שם, באמריקה, קוראים לו הרב מרדכי אדרת. הוא עכשיו לא מזמן היה אצלנו כמה פעמים. והוא סיפר לי פעם סיפור שהתארחו אצלו שניים מחברת קדישה פה בארץ בשבת. היו במונסי בשבת, והוא שאל אותם אם הם יכולים לספר על איזה מעשה מחזק במסגרת עבודתם עם הנפטרים. השניים אלה חשבו, סיפרו לו מעשה, תשמעו טוב, לא יאומן כי סופר. אומרים, אנחנו יום אחד מקבלים טלפון מגרמניה, איזה חילוני אחד עשיר, מת. שולחים את הגופה שלו בוואקום. עושים וואקום, שלא יתחיל להתרכב, כן, שזה יגיע לארץ, בחום וזה. שולחים את הגופה שלו מחברת קדישה בגרמניה פה לישראל לקבורה, בוואקום. והוא רפורמי. כמו השכן שלכם פה, רפורמי. והגיע הגופה לארץ, עכשיו המשפחה שלו בארץ, לא כולם רפורמים, היו כמה חילונים, זה הרבה פחות חמור מרפורמים, כן? אז החילונים אמרו, היי, אנחנו צריכים לעשות טהרה, לא, רביי, תגיד מה עושים? אומרים, צריכים לשפוך עליו מים, כן, לעשות טהרה. יש לי איזה תלמיד צדיק יסוד עולם. אני אפילו לא עפר לרגליו היום, אבל זכיתי להחזיר אותו לתשובה לפני איזה 20 ומשהו שנה. אדם מושלם, מידות מושלמות, קלאסי שבקלאסי.
בן תורה, איזה אדם, מכבד חכמים, ענב, משהו, הלוואי עלינו להיות רבע ממנו. תאמינו לי, אתם תקנו בכל מחיר שבעולם להגיע לרבע מהמדרגה שלו. ואיך הבן אדם הזה חזר בתשובה? הוא היה גר בפלורידה, שזה הסדום של היום. פלורידה, סן פרנסיסקו, תל אביב, יש תחרות ביניהם מי נחשבת לסדום ומי אמורה. אז זה הסדום של היום. זה היה לפני 20 ומשהו שנה. איך הוא חזר בתשובה? אחרי זה הוא הגיע אליי לישיבה ונכנס אצלי בשיעור וזכיתי לחזק אותו, אבל איך הוא הגיע לישיבה? הוא גר בפלורידה, נולד למשפחה מרוקאית, ההורים היגרו מפה לפלורידה, והוא נולד כבר ילד אמריקאי, הלך לפאבליק סקול, השפן קיבל נזלת, כן לציפור, כל השטויות שלהם. ועכשיו בגיל, נגיד, בערך 20 ומשהו, איזה מישהו שואל אותו, מיכאל, מייקל, כן, אתה רוצה להתנדב הלילה לעשות טהרה למת? למת? החיים שלו לא ידע שיש כזה דבר בכלל. מה זאת אומרת? אומרים, יש פה חברת קדישה, מגיע איזה אחד, איזה מת אחד, צריכים לשפוך עליו דליים של מים וזה, להכין אותו לקבורה. יראו לך כבר מה לעשות, אתה מוכן? אז הוא חשב, מרוב שהוא בן אדם טוב לב, הוא אחד שלא יגיד לו, גם היום הוא כזה, אבל אז, אפילו אז הוא היה ככה. אז הוא אמר, בסדר. שימו לב רבותיי, יש אדם קונה עולמו ברגע אחד, בסדר הזה היום הוא צדיק לסוד עולם. אמר, בסדר. אמרו לו, תבוא לכתובת כך וכך בשתיים בלילה. הגופה תגיע. אז הוא מספר לי עכשיו בשיעור. אמר לי, תראה, אני חילוני גמור, כמו גוי, לא יודע כלום, לא יודע מה זה קריאת שמע, לא יודע מה זה שום, לא ידעתי בחיים תורה. אני עכשיו בחדר לבד עם גופה של מת, אומרים שהוא שווה 300 מיליון דולר. מספרים לי שזה איש חשוב. אני עכשיו רואה אותו שוכף ככה עם הקרס שלו על השולחן. יש לו 300 מיליון דולר, ואילו מסכן פה שוכף. ואני לוקח עכשיו את הדליים של המים, שופך עליו ככה, והתחלתי פתאום לחשוב על החיים. אמרתי, מה, אני ככה אגמור? אז למה נולדתי? למה באתי לעולם? התחלתי לשאול את הדתיים, אמרו לי, יש במונסי ישיבה, תלך. יתנו לך שם תשובות לכל השאלות. זאת אומרת, שהצדיק הזה, אם היה אומר לו, אני עסוק הלילה, היום הוא היה נשוי עם גויה, עם איזה ארבעה, שלושה גויים, ילדים. הבסדר הזה הציל לו גם את העולם הזה וגם את חיי הנצח שלו. ונהיה תלמיד חכם מופלג. תראו מה זה, יש אדם קונה עולמו רגע אחד, זה זעזוע למי שלא מבין מה זה. ברגע אחד הכל מתהפך. מבהיל. אז נחזור לעניין. אז רבי יהושע בן לוי ביטל לגמרי את גופו, אין גוף. וממילא כיוון שאין גוף, הוא עולה כבר לעולם הבא, אין עקבה ולא צריך שהתולעים יאכלו. אז השניים האלה מחברת קדישה, שכחתם מהם כבר, אה? החבר'ה, אני לפעמים, פעם זה לא היה קורה לי, אבל היום המוח מזדקן. לפעמים אני גומר באמריקה דרשה, שם הדרשה ממוצעת זה מינימום 3 שעות. פה יצאתם בזול, 45 דקות, רחמו עליכם בשמיים. פה נותנים לכם איזה בתשלומים, קצת מזה, קצת מזה. אבל שם אני מתחיל את השיעור 8:15, לפעמים 12 אני עוד בדרשה. עכשיו שאני נוסע למונסי מברוקלין, זה בערך שעתיים נסיעה בלילה, פתאום באמצע הדרך אני נזכר שהתחלתי איזה משהו ולא סיימתי. אני לא יכול להירדם מעצבים. איך, אני כבר לא, פעם הייתי זוכר, הייתי זוכר לחזור לכל הדברים הפתוחים. עכשיו אני כבר לא... אז מה עם הרפורמים? בקיצור, השניים האלה מחברת קדישה מספרים לו לרב ששלחו את הרפורמי הזה מגרמניה והגיעה הגופה לארץ, והמשפחה, הרפורמים והחילונים מתווכחים. החילונים הצדיקים רוצים טהרה, והרפורמים הרשעים אומרים, מה טהרה? מה אתה מאמין בשטויות האלה? זרוק אותו כבר בקבר.
אם היה תלוי בהם, היו שורפים אותו. כלל הם שורפים, הם לא קוברים היום. ונותנים אותו אוכל לדגים. מסכנים הדגים. בקיצור, רבותיי, אומר הבן אדם של החברת קליל, אנחנו פותחים את הכבה, את הארון, שהוא בוואקום. פותחים את הארון, איך שהסרנו את המכסה, כולם פרצו בצעקות אימה. נחש של איזה מטר וחצי בתוך הארון, אכל לו חצי מהפרצוף. אכול. נחש אוכל לו את הפנים. רק חצי פנים יש. אכל לו את כל הפנים. קיבלו בעלה, כולם ברחו מהחדר, נעלו, צעקות. מתקשרים לגרמניה, לרבנים בגרמניה. מה, אתם משוגעים? מה שלחתם נחש בארון? הרב בגרמניה אמר, תגיד, מה, אתם משוגעים? מה, אנחנו מהיום עובדים? איזה נחש? שום נחש לא יש פה, עשרות אנשים יעידו. איך נכנס הנחש? אין לנו תשובה, לא. אין לנו תשובה. אז הרב אדרת ענה להם בסיפור זה, אמר להם, רבותיי, תשמעו טוב, בבני ברק, בבית כברות, היו צריכים לקבור איזה אחד, לא שומר מצוות. אז היו חופרים את הקברים, לא כמו היום, היה טרקטור כזה מיוחד, קופר, בשעה יש לך כבר הכל מוכן, אבל אז היה עבודה רצינית, הערבים היו חופרים. בקיצור, יש קברים תמיד מוכנים מראש, הם מכינים כמה מראש. באים להוריד את הגופה לקבר, נחש עומד ככה עם הראש למעלה, מחכה. מה נעשה? לא יודע, הרב אומר, נשאל את החזון איש. בואו נלך לחזון איש. באו לבית של החזון איש, ככה וככה מעשה. תבקשו שיקברו אותו בקבר אחר. חוזרים לבית כברות, אמרו לו לערבי, תן קבר אחר, זה אי אפשר לקבור, יש נחש פה. אתה רוצה, תראה, תוציא אותו, אבל אם לא, תביא קבר אחר. לא, ויכוחים, מה זה? הקבר הזה זה בשבילו. תביא קבר אחר. טוב. איך אומרים, רוצה כבר ללכת הביתה, נתן להם קבר אחר. איך שבאים, עכשיו הולכים להביא את הגופה ככה עם האוטו, מגיעים לחלקה אחרת שם בבית כברות, באים לרדת לשם, עוד פעם נחש. יו, מה זה, מאיפה ראינו כזה דבר? מה נעשה עכשיו? רוץ לחזון איש. אז רצו לחזון איש, אומרים, כבוד הרב, אתה לא תאמין, גם בקבר ההוא יש נחש. תורידו אותו. זה הדין משמיים. הוא מספר הרב, איך שהורידו אותו למטה, נחש, עט עליו ככה, בום, שם ירחם. זה מה שאומרים חז"ל, קשה, רימה למת כמחת בבשר החי. זאת אומרת, כל ביס שהם אוכלים, הנשמה בשמיים מרגישה את הכאב. ולכן גם כל הקדיש הזה זה שנה. בזמן המשפט, חלק מהתהליך זה שהוא יעבור את האיסורים האלה, אני כבר לא מדבר על חיבוט הקבר ועוד כמה דברים אחרים. אבל מי שלא קינה בחייו, לא קנאי, לא נוגעים בו התולעים. היה אחד במרוקו, הרב אוחיון, 60 שנה קבור במרוקו הוא היה. הבן והנכד שלו קיבלו על עצמם להביא את גופתו לקבורה בארץ. קשה, עכשיו כל פעם יטוסו למרוקו, אזכרה, זה. ביקשו רשות ממלך מרוקו, נתנו רשות, הוא היה רב חשוב שם. הלכו להביא את הגופה, פתחו את הקבר, אתם יודעים, זה צריך לעשות לוויה מחדש, זה לא צחוק. זה לא מביא עם גופה כמו עכשיו אתה מחביא את הדולרים שלך באדמה. זה צריך כבוד, כן? לפתוח קבר זה דבר נורא, זה לא סתם. אבל אם זה לתועלת הנפטר, אז עושים את זה, להעלות אותו לארץ. דרך אגב, לא, לפי הזוהר אסור לעשות את זה. מי שכבר נפטר בחו"ל, אסור להביא אותו לקבורה בארץ. אם הוא נפטר פה, קוברים. אבל אם הוא כבר שנפטר, שעה, מה אתה מביא תרומה לארץ? לא תתאמו את ארצי, הזוהר מסביר, לא להביא גופות מתים לארץ. אבל אולי בגופות של צדיקי סוד עולם, אולי יש בזה דין אחר. פתחו את הקבר של הרב הזה אוחיון, קיבלו הלם, 60 שנה, לא היה בו חור אחד בגופה. ככה עם הזקן, שלם,
שלם לגמרי. באו, סיפרו את זה לרב אלישיב. הרב אלישיב אמר, תסגרו את כל הישיבות ותביאו את כל הילדים שיראו מה זה צדיק אחרי 60 שנה, מה שכתוב בחז"ל זה אמת, שיראו שיש כזה דבר. זה תמונה אחת לפעמים שווה 1,000 ספרים, לא רק 1,000 מילים. אתה רואה בן אדם קבור 60 שנה, אין לו חור אחד בגוף. איך זה יכול להיות? כתוב רקב עצמות קינה. מה שמרכיב את הגופה זה הקינה. אם אדם קנאי, וכמעט כל האנשים קנאים לצערנו. מי לא מקנא, רואה הוא הצליח, זה. כל מיני דברים שקורים היום, מקנאים. יש אמנם קינה אחת שהיא חיובית, קינת סופרים, הרבה חוכמה. זה דווקא מצווה לקנא. כשאתה רואה תלמיד חכם ונצוות לך הלב, איי, למה אני לא ככה? ריבונו של עולם תעזור שגם אני אהיה ככה. זה טוב מאוד. בזכות זה, תרבה החוכמה. אבל אתה צריך לבקש שאני אהיה ככה, לא שהוא יהיה כמוני. יש קנאים שרוצים שהשני גם ירד לדרגתם. אל תקנה ככה, תגיד מתי אני אהיה בדרגתו. הוא כבודו במקומו מונח. כיוון שזמננו אזל, אז בעזרת השם נגיד כאן יש מנחה עכשיו, נכון? בעזרת השם, תודה רבה, המשך. רגע, שהשיעור הזה יהיה בעזרת השם לזיווג הגון לקרן רבקה בת יעל וירג'יני, נעמי בת אורנה, ולהצלחת דניאל בן מזן וחליפה בן ניסו, רבי חנניה בן הקשיא.